ברוכים הבאים למרכז סגול לרפואה היפרברית ומחקר. מרכז סגול הוא הגדול בעולם לטיפול בתא לחץ. במרכז אנחנו מטפלים במעל ל-350 איש ביום, והמחקרים שמבוצעים אצלנו מאפשרים טיפול במיליוני חולים ברחבי העולם. הפרוטוקול הייחודי של הטיפול שבו אנו משתמשים מאפשר פרוליפרציה של תאי גזע, יצירה של כלי דם חדשים, והדגש במרכז שלנו הוא על רקמת המוח. המרכז מהווה את חוד החנית של המחקר בתחום. ביחידת הדימות MRI על שם יצחק לבנת מתבצעות מדי יום הדמיות מוחיות מהמתקדמות בעולם, המאפשרות לנו לראות את המוח ברזולוציה קבועה של רמת הסיבים וזרימות בכלי הדם הקטנים. היחידה לנוירופסיכולוגיה ופיזיולוגיה אחראית על הערכה, טיפול ושיקום, ועוסקת באבחון מקיף של כל מטופל ובהתאמה אישית של תוכנית הטיפולים לצרכים הייחודיים שלו. המעבדה לתפקוד תאי על שם סילבן אדמס מאפשרת לנו לפתח ולבצע בדיקות ייחודיות שמאפשרות לנו ללמוד את התהליכים הביולוגיים והמולקולריים ברמת התא. היחידה לטיפול בפוסט טראומה משלבת בעזרת רופאים, פסיכיאטרים ופסיכולוגים את הטיפול בתא לחץ לאנשים הסובלים מטראומה נפשית. במרכז שלנו התבצעו בעשור האחרון מחקרים פורצי דרך שקשרו בין טיפול בתא לחץ לבין פגיעות שונות, ושינו את התפיסה לגבי הטיפול בפגיעות אלה בכל העולם. כל יום, 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה, אנחנו קמים בבוקר כדי להביא לעולם את הרפואה ההיפרברית הטובה ביותר, כדי להשפיע ולשנות חיים של אנשים, וכדי לעשות רפואה אנושית פורצת דרך. העבודה הקשה והמסורה זה הכלי, לעשות את הבלתי אפשרי ולהצליח, זה החזון שאנו מגשימים.